בא אליי בחור, סוחר סמים, בשיעור באור יהודה. אומר לי, רבנו שומע, רבנו שומע, אמרתי לו, שומע עבור. וואלה, באת לי טוב רבנו, אני קצת מסתול, אמרתי לו, גבר עליך שקוף. לא, רבנו, אתה לא מסתלבט. אמרתי לו, כפר עליך לך שאני מסתלבט. ברור שכן. אמר לי, אז אתה מסתלבט רבנו? אמרתי לו, לא, כפר עליך. אני אמרתי, פחדתי שלא ידחוף לי איזה חומר. אמרתי לו, לא, כפר עליך. מה אתה רוצה להגיד לי, כפר? לא, אתה תשמע, אתה דיברת על העניין. אמרתי לו, תודה. לא, אני רציני. אמרתי לו, כפר עליך, גם אני כפר עליך. לא ידעתי איפה. חשבתי שהוא רואה שתיים, אני יודע. תן, תן חיבור, כפר עליך. מה, איך, מה על העניין, כפר עליך? לא, באמא דיברת על העניין, רבינו. אמרתי לו, מה על העניין? על הקטע של הבנות, אבל אני חייב לך הרע. אמרתי לו, נו, תעיר לי. וואלה, אתה קצת ישן. אמרתי לו, מה שאתה אומרת? וואלה, רבינו, אתה קצת ישן. תבין את זה איך שאתה רוצה. אתה תגיד לי, אתה דפוק, שטולי, מה יש לך? שטולי, אתה זזות, אתה דפוק. אני אומר, מה אכלת? אומר לי, וואלה רבנו, הכל היה נכון. באמא, קלעתי אותך, אומר לי. תגיד לי, מה אכלת? אומר לי, וואלה, אני... וואלה רבנו. אמרתי לו, מה לא בסדר היה? אומר לי, בקטע של הבנות, לא... אתה ישן כפרה. סיין, דבר פעם באה, לא, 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 מה בקטע של הבנות? מה קרה? אומר לי, נכון, דיברת על זה שהן באות וזה, שוטות, אלכוהוליסטיות וזה. זה היה לפני כמה חודשים. אז אמרתי לו, נו, והוא אומר, איזה שוטות, רבנו. היום זה לא שוטות, רבנו. היום אתה לא מביא לה כדור, אם אתה לא מביא לה דוסה. זה פעם ראשונה שמעתי מה, לא ידעתי מה זה דוס. שאמרתי לו, תגיד לי, מה זה דוסה? אני יודע, דוסים, אוגו דוס. מה אמר לי? אמר לי, זה החומר הכי איך, זה החיקוי של קריסטל. אמרתי לו, מה זה קריסטל? אני קריסטל יודע, במשקאות, במאיצים. אומר לי, רבנו, זה באף. אמרתי לו, נו מה, אומר לי, היום נשים עושות דוסה באף. אם אתה לא קונה לדוסה, אתה לא נותן לחומר, היא לא זורמת. תשתדרג. אומר לי, זה לא אבי ביטר וזה, זה... הוא שינה לי את כל ה... הוא שינה לי את כל ה... זה... כל השיעורים האחרונים שאני מתחדש, שאני מחדש, שאני כבר לא אומר דברים של פעם, שאני... זו חידש לי! דוסה! איך הוא קרא לכדור הזה? יש כדור שהם מאחדים את הזה. אני הפעם אמרתי, סמה... איזה סמה, רבנו? על מה אתה מדבר? היום זה גם לא צריך... היא מבקשת אקסטות, טריפים, שמי... הוא אומר לי, זה לא... קרטונים! ניילונים! אמרתי לו, גבר עליך, אתה מדבר איתי לו את כאילו אתה רואה, כאילו אתה עושה הובלות! איזה קרטונים! איזה דרוי זה! אומר לי, כל מה שאמרת נכון, אבל תשתדרג! תשתדרג! שיהיה בריא, יש לו אף של זוהר ארגוב. נשמתו עדן של זוהר. לא, תשתדרג! לא, זה... הוא עושה לי ככה, עכשיו הוא עושה לי כל שנייה ככה, עושה לי, וואלה, תח לגר, עכשיו אני, תח לגר, ואני, אתה יודע, הלך לי אגב, אמר לי, וואלה, בימה, אהבתי אותך, תח, ואני אומר לה, אגב. אני כזה, מה, באמת היה, זה אומר לי, הכל נכון! אבל לא קטע של הבנות, זה לא ככה, זה לא אנחנו, זה הם מבקשות! מה אני, אתה יודע, מה אני, רבנו? אתה רואה פתאום בנות כאלה באות, לא דוסה, פתאום מביאה דוס. פתאום מביאה גבר טוב! מה קרה שהחליפה את הדוסה בדוס, הורידה את האי? שמה את האי לקדוש ברוך הוא, היא שמה את התורה. וכשאת שמה את התורה, נהיה לך דרך ארץ במקום שיהיה לך דרך אף. במקום דרך אף, יהיה לה דרך... די, מה אף הזה כבר? אני יודע, אותו יום חזרתי הביתה, עשיתי ככה. אתה יודע, הגמרא אומרת, תנועות של האדם מדביקות. אם אדם נמצא עד מישהו עושה ככה כל שנייה, הוא גם עדיין לעשות ככה. אני יודע, באתי הביתה, דיברתי עם הבן שלי, אמרתי לו, מה קורה ליאור? ואני אבא, מה קרה? אמרתי, אתה חייב לשמוע על איזה סניפר. די, די, אני אגזים, זה לא מתאים, די. היה שיעור טוב, נשאיר אותו ככה.